כדור ראשון, כדור ביניים, אסטרון באמצע עם וויליאמס וניבו, הכדור הראשון הוא לבן, הוא הרצליאני. התחלנו. מה, מה? יש פרי כזה, אתה יודע, כמו הטרנינג של זופי. אני לא זוכר איך קוראים לו. פייר משהו זה נקרא, באנגלית. יש לזה, זה, זה. המיקרופון שלי. נעלה על זה יותר מאוחר. הנה סנדי כהן. קולסון כבר מתערב שם עם הדיפלקשן. הכדור הזה הרצליאני לעוד 8 שניות בהתקפה. איתן בור, גם אחד שלא תמיד פתח בחמישייה של דן שמיר. תחת הכותרת הרכב חסר. פותח. סנדי כהן. אקס מכבי תל אביב, פרדי בורדיון, אקס מכבי תל אביב. איזו שלשה של פרדי. כן, פרדי בורדיון שיחק כאן בחודשיים של הקורונה. יש לו אפילו טבעת אליפות. כן. התפלא. לורנזו בראון, נשאיר את זה לניבו. לא זורק מאזור קו העונשין, צריך לקבל את הכדור מטר פנימה. הנה הדיפלקשן, בורדיון רץ קדימה, מנסה לעבור את האיש שלו. בור, פנוי לשלשה, מרים אותה בלי היסוס, הוא מדייק. תחתו הרצליה, 6 נקודות תוך דקה. כן, הרצליה זה קבוצה שזורקת הרבה מהשלוש, אבל נתון אחד מפתיע גיל, נוכח הדומינטיות של מכבי, זה קבוצה שמאבדת הכי הרבה כדורים בליגה. אבל לורנזו בראון בא ומראה לנו שהוא למשחק הזה הוא מגיע ומנסה להגיע מההתחלה. דבר אליי בשלשות. זה מה שקורה עד עכשיו במשחק הזה, עם 3 כאלה בדקה וקצת. הנה בור. בורדיון. בראון נשאר איתו, זה הולך לבוג, 2 שכבר קלעו מחוץ לקשת. וויליאמס, גם הוא רוצה שלשה, וויליאמס, זה כבר בחוץ. רונזי קולסון על הכדור החוזר. דיבר טולומאו, כדור פוגש רגל לבנה, יישאר כחול. נרצליה. לא נבהלת בפתיחה, תחילה טוב. הודחה מגביע המדינה בשמינית הגמר אחרי שהפסידה 90-94 להפועל באר שבע דימונה. בורדיון הצטיין במשחק ההוא עם 23.5 לשוט. ההגנה מתכווצת עכשיו, ידיים יותר זריזות יש לבור שמסמן עכשיו תרגיל. 2 דקות בתוך ההתמודדות, 6-3 הרצליה, הנה בורדיון. עוד זריקה ממרחק, הולכת החוצה של סטון. במילים אחרות, 2-4 לחבר'ה בלבן. ג'יי קורן, תחת הסל, משאיר לניפו, שמשאיר לקולסון, שמרים את השלשה. יש לנו 12 נקודות משותפות, הכל מחוץ לקשת. כל כך פשוט וכיף לראות את מכבי תל אביב, מה היא עושה מהפיק אנד רול, אם זה אפילו סייד פיק אנד רול. כשאתה משחק עם ג'יי קורן שחושב מסירה, אז הכדור טס. ומגיע לשחקן שתמיד פנוי, לפעמים זה היה ליופ של ניבו, עכשיו זה היה שלשה של קולסון. גם ג'יי קוהן רוצה שלשה, וואו! סנדי קוהן. סנדי קוהן. שמע, אני לא זוכר פתיחה כזאת. נכון, 5 שלשות של שתי הקבוצות. רק לפני שבוע, אבל שידרת פה סי שלשות כמעט, לא? היה 31 שלשות ביחד. נכון, נכון, הסי הוא 32 במשחק ליגה. ניבו, כדרור אחד! שולחים אותו לקו. עוד אחד מהשחקנים של מכבי שנמצא בתקופת שיא של קריירה, לא רק שיא של עונה. בני הרצליה מנסה לעשות, להביא כל מיני פתרונות לפיק אנד רול של מכבי, פעם זה אג' גבוה, פעם זה טופ סייד, אבל מכבי תל אביב כל כך משופשפת השנה ומשחקת בהיי טמפו, קשה מאוד לקבוצות. במיוחד בגודל הזה של הרצליה לעמוד מולם, אבל ראית גם שברצלונה התקשתה מול מכבי תל אביב בחלקים גדולים של המשחק. ואפרופו שלשות, ניקולה לפרוביטולה, או כמו שמרקי העורך שלנו אומר, לפרוביטולה, קבר שם את השלשה שעשתה סוף לשישה ניצחונות יורוליג ברציפות של מכבי תל אביב, שתצא למילאנו לקראת סוף השבוע. לבלגרד, לאולם הגדול בבלגרד. סליחה, לפגוש את מילאנו, למשחק שמבחינתה לא ישנה שום דבר מיקומית. ג'יי קוהן מנקה כדור חוזר אחרי ההחטאה הזאת של סטון שיורד להגנה, דיבר צלומי ממהר להתקפה, מבקש ומקבל את החסימה מניבו, אבל הולך הפוך. לורנזו בראון, שלשה אחת יש לו, רוצה עוד אחת, לורנזו. אז דיברו לפני המשחק הזה שצריך להחזיר ללורנזו את הביטחון, או להחזיר לו את חדוות המשחק, או משהו בשפת הגוף. הפתיחה הזאת הטובה שלו, אולי מסמלת על כך. יש לנו 6 שלשות שנקלעו כבר.
בשלוש דקות וחצי. גורדיון רוצה עוד אחת. פרנדו עם גורדיון. אלי, שבע שלשות. שבע שלשות. עוד לא עברנו ארבע דקות. בשלוש דקות וחצי. שבע שלשות משותפות. לא זוכר דבר כזה. שתיים יש לבראון, שתיים לבורדיון. בראון עכשיו רוצה עוד זריקה, אבל היא ממרחק. קולסון לא מצליח להשתים את הליופ או את הפוטבק. ליתר דיוק, וזה חוזר. פאול תוקף של קולסון, שניסה לתפוס עמדה על בורדיון. שעושה עליו עבודה טובה, אבל תשמע, לסגור אותו לריבה. כל הגודל הזה. נירו קרן היה שם ליד. פרדי בורדיון. עוד דבר שאפשר להגיד על פרדי בורדיון בכל מה שקשור לזריקות ממרחק, תווכלס. אמת. שני מטרים מחוץ לקשת, לא, מזיז לו. כמו בזריקה הראשונה, כך גם בשנייה. 12-11 הרצליה, קצב מטורף יש לנו, ובום, חוזר בקלות. אל עליה. פתיחה טובה של הרצליה, התקפית, מגיעה לפואנטות, עושה נקודות. מובילה פה בשלוש. לורנזו בראון מגיע ללאב. אומר אסטרון עבירה על הרצפה, אבל אור זרור אומר לו, אקט אוף שוטינג. מה ההחלטה? שתי זריקות. כאן המצטיין של המשחק. היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. Luxury is in the details. Welcome to the world of Genesis. שנה אחרי שנה אחרי שנה. סמסונג, מותג הטלוויזיות הנמכר ביותר. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. סיב של סלקום מהיר כמו ביתה לשער. אליפות. כוכבית 2031. סלקום. נקודה הפרש בני הרצליה, 8 נקודות ללורנזו בראון. אתם יודעים את זה? לא יודע, שולחים לי הודעות. שאמרתי לך שאימא של בולדווין פה שאפשר לצלם אותה. שם. 5 דקות ושליש לסיום הרבע הראשון. בורג יש לו כבר 2 נקודות, רוצה עוד 2, עובר דרך כל היער, הצהוב כחול. כלל. שמי השמה, יש לו גוף גדול, יש לו זריזות ברגליים. דיברת לא אומר, תרשום? כמעט. לא אופייני, לא אופייני, דיבר טולומיאו מחטיא פנוי, בורג רוצה עוד שלושה, בחוץ. שומר עכשיו על לורנזו בראון, ניבו בא לפיק אנד רול, בראון לא משתמש בו, מעדיף את ג'יי כהן על האותיות, עם החפירה, עם הבאמפ, עם ההטעיה, עם שינוי הכיוון, לא. עם המסירה לא, למי? למי? אתה היית יותר פנוי מקולסון. ג'יי כהן הוא לא שחקן של גב לסל, אם הוא גב לסל אז הוא בדרך כלל מסירה, אבל פה אף אחד לא הביא עזרה. ומכבי תל אביב עוברת עכשיו, אתה יודע, לסמול בול, שבדרך כלל אנחנו רואים אותו לפעמים ביורוליג, קולסון בארבע, ואנטוניוס קליבלנד מן הסתם, נראה על מי הוא שומר, על טיילר סטון דווקא, סטון שעוד לא הגיע למשחק. הנה בורג, בורדיון מקבל, הוא כבר בסל, אבל כדור ברח לו קצת, ועכשיו הוא מוסר דף מין, נכנס לשחק, במקומו של ג'יי כהן, וזו עבירה. חילוף כפול אצל דן שמיר, יצטרך להשתמש בהרבה שחקנים במשחק הזה, כי... צריך לזכור, הוא בא עם שלושה זרים רק. זהו, היריעה קצרה. מגרל פצוע, מגרל שהוא אפשר להגיד הרכז ה... לא יודע בדיוק רכז, אבל... זה הסקורר. סקורר. אחרי שמרקוס קאר, שמרקוס קאר זה עבדה גדולה להרצליה, צריך לזכור, הרצליה בששת המשחקים האחרונים הפסידה 5, כולל בגביע בבית. וכשמרקוס קאר נפצע, החליק שם על מדבקה בבאר שבע, הם היו במאזן של 10-5 איתו. זצ'וויץ' שנכנס, כך גם ווילי ווקמן ששומר על ניבו, משימה לא פשוטה, ניבו לוקח אותו פנימה, אבל מעדיף את מנקו שנכנס, שחודר. ביחד עם ניבו מנזילים את הכדור הזה. ושוב, אנחנו רק בנקודה להרצליה, סקור מאוד גבוה בשביל פחות מ-6 דקות. ככה זה כששלשות נכנסות בקצב גבוה, ואפרופו שלשות, תכף תמיר בלט ייכנס. אצל עודד קטש, עוד איבוד כדור השלני של הרצליה ששולח את המתפרצת הזו, אבל בורג חוטף! אבל הכדור חוזר למנקו, קליבלנד לשלוש! לא טוב, ניבו נאבק שם!
על הכדור של הרצליה, בורג ממהר, יש לו את בורקמן מצד ימין. מה עושה ווילי? נותן את זה... עבירת? מגן. מגן של מנקו. סטון סוחט את הפאול. תראה, יש דילמה כשאתה בא לשחק נגד מכבי תל אביב. אתה מצד אחד, אתה מפחד לרוץ. כי אם אתה תרוץ ואתה תאבד כדורים, זה בומרנג. זה צד שני, אתה מקבל שלושות התפרצות. מצד שני, כשאתה משחק התקפה מסודרת, ואתה לא מגיע לפואנטות התקפיות, אז גם אתה מאבד כדורים. אז עדיף כבר לרוץ ולהגיע ביתרון מספרי לנסות למקסם את מה שהגנת מכבי תל אביב נותנת לך. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. ניו קולקשן בלי קופר. קונים ב-500 שקלים ומשלמים רק 400. לי קופר, made to be different. Zeekr, cutting edge technology like never before. אורי פסופסקי, כלכלה ללא כלכלנים, רק ברלוונט, הורידו עכשיו. מברוח? לך להנטר. הנטר, אל תהיה ילד. רומן סורקין נכנס לשחק, מתבלבל שם בתוך הצבע, ומגיע בנקס. הוא מוודא שהכדור הזה יהיה הרצליאני. פלוס 3 לחבורה בלבן. וויליאמס, זצ'ביץ' לא זורק. מוצא את בור. 8 להתקפה של הרצליה. וויליאמס, קצר, ריבון כחול. חפשים ללכת על לורנזו בראון, אבל אתה לא הולך עם פיידאווי עליו, אתה צריך ללכת עליו לתקוף אותו. לורנזו בראון וארבעה מחליפים, מהחמישייה, אחד מהם זה בלאט, שלא ממצמץ ולא מכתים שוויון. 8 שלשות ברבע הזה, שתי הקבוצות דרך אגב בדיוק על אותו אחוז, באותו מספר זריקות, 4-6. גם זה לא קורה בכל רבע. יש לנו עוד 2 דקות 40 לשחק, וואקמן חותך יפה! דור נהדר. יופי, ווילי וואקמן. עם הדנק הראשון של הערב. שקט ובאלגנטיות. בראון. גם סורקין רוצה שלשה. יש לו, ויש גם עבירה על הרצפה. סורקין. קודם פה מהלך. 3 נקודות. של שלשה וכדור מהצד. אז קודם כל, מכבי תל אביב מובילה אחרי השלשה הזאת, ווואקמן דחף כשהכדור היה באוויר. אז השלשה נחשבת, 9 שלשות נקלעו אלי ברבע הזה, זה מספר נאה למחצית. תשמע, ההגנה של הרצליה מאוד רכה, גם בתוך הצבע, נכון שזצ'ביץ' אמרו לי שהוא 2-10, מפה אני רואה גיל הוא בקושי 2-2, וגם הוא מאוד רך. השחקנים של מכבי מגיעים לתוך הצבע די בקלות. הרצליה עד עכשיו, עכשיו היא ערקה עם 4 עבירות קבוצתיות. בלאט רוצה עוד שלשה. כל חסימה. לא מאמין. כל חסימה, שחקן של מכבי תל אביב פנוי. 10 שלשות נקלעו במשחק הזה, 6 למכבי. אז יש לנו את בורדיון עם 2-2, יש לנו את לורנזו בראון עם 2, תמיר בלאט כבר עם 2. מה הולך פה? מעניין מסי שלשות ברבע, אני זוכר כבר שנקלעו יותר מ-10 פעם ברבע אחד, אני זוכר שפעם נקלעו איזה 10 שלשות לזכות הפועל ירושלים ברבע אחד, מול מכבי תל אביב דרך אגב, בארנה, אבל לא ספק המספר הזה הוא מספר מיוחד, הנה בנקס, מול תומאסון, עם הסל. אם משהו צריך להטריד את עוד את קטש מהרבע הזה, זה החדירות בצבע, לאה פחרי לאה פחרי לאה, של כמה שחקנים שונים. זה כבר מה שהקבוצה שלו סופגת. כן, אנחנו יודעים לא מעט משחקים. מכבי פותחת אותם בהילוך ראשון. הגנתי, נכון. ראינו את הפולה פה עושה, אתה שידרת פה, לא איזה 20-19 פרש אחרי 5-6 דקות. נשארת לגמרי בעניינים הרצליה, היא רק במינוס נקודה, למרות 6-8 של מכבי תל אביב מחוץ לקשת, שליטה בריבאונדים, יותר אסיסטים. אבל היא מאבדת 4 כדורים. מנקו בתוך הסל. אמיר בלאט רק נכנס, כבר מחלק אסיסטים, כבר דופק שלשות, אבל צריכים לרדת להגנה במכבי. סורקין מוודא שנקודות לא תהיינה כאן. בלאט, מי מגיע טריילר, תומאסון מאחוריו. כדור הולך לקליבלנד. מציק לו שם ווילי ווקמן, יורד נמוך פעם פעמיים. קליבלנד זריקה קשה. יופי של הגנה של ווילי ווקמן, היחידי שמראה התנגדות בהרצליה. כן, זריקה אבל לא לעניין.
זצ'ביץ' סוחט את העבירה מבלט, עבירה אחרונה לתת מבחינת מכבי תל אביב. רבע, אתה יודע מה? כיפי, מענה, צמוד, שלשות, בלגן. שתי הקבוצות הלכו גם לקו יחד 7 פעמים ולא הכתיעו אף זריקה. והכל ביחד מייצר 49 נקודות משותפות עם עוד דקה ו-17 לסיומו של הרבע הראשון. מכבי תל אביב, אנחנו מנסים לשמוע את פוסטרון. לא ניצור, מה אתה בלחץ? מה לחוצים? ימים לא קלים, ימים לא קלים. תודה רבה, הכל בסדר? חבר'ה, הכל בסדר, אין לי בעיה, אבל אני רוצה שאני מראה שתיים, שיבינו למה שתיים. זה הכל, הכל בסדר. חמישית. הוא לא הרים עודד, לך, לך, הוא לא הרים עודד. הוא לא הרים פעמיים, זה 5. הבנת את הסיפור? לא הרים פעמיים אני מסביחה. עונשין, זה מה שאתה יכול לעשות, שום דבר. זה משמעתי? נכון? סעד? חבר'ה במסגירות קצת נרדמו, לא הזיזו את שון העבירות הקבוצתיות של מכבי תל אביב. תמיר בלט נתן עבירה. חבר'ה, היה 5, 4, בחיית רבא. אז למה הורדתם ליער? למה הורדתם? טוב, אנחנו 5, 2. אוקיי, אומר לו עודד קטש, כשיש לי פאול לתת, אני נותן אותו. אם היה כתוב 4, לא הייתי נותן. אומר לו אסתרון, אני אשם. אז אומר לו, מה, אני אשם? קיצור, מישהו מהמזכירות... לא עדו, רפי, לא עדו בלוח. מישהו מהמזכירות קצת נרדם, גם זה קורה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. ניו קולקשן בלי קופר. קונים ב-500 שקלים ומשלמים רק 400. לי קופר, made to be different. זיקר, cutting edge technology like never before. אורי פסופסקי, כלכלה ללא כלכלנים, רק ברלוונט, הורידו עכשיו. מברוח, לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. טוב, 1-2 לזצ'ביץ', תומסון מדייק, שם את מכבי בפלוס 4. אתה יודע, כל הכבוד להרצליה, היא צריכה גם לשמור, היא חוטפת כמעט 30. של גארד של מכבי שתהיה משום קבל, הוא לבד. בנקס, גם הוא לבד, לשלשה. לא מדויק. הזדמנות ל-2-for-1 למכבי תל אביב, קטש מעודכן, גם בלט, וזה הולך לקליבלנד, כדרור אחד, שניים, ובתוך הסל! אין הגנה להרצליה. אם היא תחטוף פה 30 כל רבע, היא תפסיד ב-30 הפרש. בורג, שוב חודר, הפעם מוסר, עכשיו בנקס, הנה מבט, לא מדויק. אין מה למהר, קליבלנד, אבל הוא ממהר, מה אכפת לו? נותן לתומסון, לכוון! עוד 3 לאוסף! מכבי תל אביב בורחת, והרבע הזה עוד יכול להסתיים לו ב-9 הפרש. אלא אם כן, הרצליה, תשכיל לעשות נקודות בעוד 4 שניות. עוד 3 שניות, בורג, מרים עם יד בפנים, בחוץ. איזה רבע בלגן, אבל הרבע הזה הוא רבע התקפי מטורף של 11 שלשות משותפות, 7 מהן... עדיין לא רואה את סנדי, כן, סנדי כהן חזר, אולי בדקות שלו נראה אולי הגנה קצת יותר טובה מצד של הרצליה. 7 שלשות של 5 שחקנים שונים במכבי תל אביב. סורקין הוא אחד מהם, והוא יודע גם לעשות נקודות מתחת לסל, זה הלחם והחמאה שלו. אנחנו עם יתרון דו ספרתי של מכבי תל אביב, זמן עמרי מדיים לעדכון בין הרבעים, עמרי. תודה גיל, דן שמיר פחות מרוצה, אתם בוודאי יכולים להניח מסוף הרבע הראשון, אומר לשחקנים שלו, התחלנו טוב, גם התקפית, גם הגנתית, אבל באיזשהו שלב, התחלנו לקחת זריקות לא טובות בהתקפה, אפשרנו להם לרוץ ולקבל סלים במעבר, לכן הוא מבקש קודם כל התקפית, להיות הרבה יותר מרוכזים, להיות הרבה יותר יעילים, לא לקחת שלשות מהירות, נמהרות וקשות, שאז גם גורמות לירידה להגנה להיות פחות טובה. תודה, התקפית הם בסדר, החבר'ה בלבן, הגנתית, קטסטרופה, הרצליה רוצה לעצור ריצת 9-0 של מכבי תל אביב. עם סטון, לא ככה, אולי עם וויליאמס, לא ככה, אולי עם וויליאמס, לא ככה, אולי עם בורדיון. הולך שוב לוויליאמס, ככה, גם לא. כדור מסרב להיכנס, דן שמיר. סופק כפיים בתסכול.
איזו מסירה מטורפת של תמיר בלט. ידיים טובות של סורקין, אבל איפה ההגנה? תסתכלו, קשר עין, כדור, יד, מסירה, כלום ושום דבר. מכבי תל אביב, 13 הפרש. תראה את זה. בכל היער, סטון נרדם, בורדיון, איפה הוא מסתכל? שלם את המחיר. אין זמן, חופשה זוגית על הפרק. רוץ וזרוק. האם הוא צא? איי, מתמודד שני. קדימה, תו לדרך. רחוק מידי, אישי, אולי איזה תתקי מהלון, תזכה בחופשה. איי, רבי. האם תהיה אתה? וואו, חמישי, בבקשה, תזכה בחופשה. מה קורה פה? אוקיי. התכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. מניו יורק לישראל. מותג האופנה המוביל כן את כל נחת בישראל. בלעדי במשביר. יין ואלכוהול בקליק, קליק, קליק, טוק, טוק, טוק. המשלוח של פנקו אצלכם בבית. שבעה מקומות היברידי וגם ארבעה על ארבעה. זה הכי ניסן אקסטרי. תשים לחול, את הביטוח תעשו בליברה. ותביאו משהו מהדיוטי, אה? גם השיער שלך צריך שחקן חיזוק. מוזאיק, מרכז להשתלות שיער. רואים את המשחק, מזמינים וולט. דקה בתוך הרבע השני, סנדי כהן ממהר, בורדיון מאבד. צריך הכל איבוד כדור שלישי של הרצליה. אבל היא צריכה להתרכז בחלק הזה של המגרש, לעשות כמה עצירות, כי מכבי תל אביב מגיעה לפואנטה בכל פוזיישן. בוא נראה מה בגורל הפוזיישן הזה. בלט, ימינה, שמאלה, וויליאמס יוצא אליו גבוה. בלט מבקש ומקבל את הפיק אנד רול מסורקין. נותן את זה למנקו. לא מדויק. וויליאמס על הכדור החוזר. פרייסון וויליאמס, 2 נקודות, 4 ריבאונדים. כן, זה משחק ראשון שלו, אתה יודע, אתה משחק ראשון שלך דווקא ביד אליהו, זה לא המקום שאתה רוצה להשתפשף, הוא עדיין לא בית קשר עין עם הסל. בורדיון מהפינה, קצר. תומאסון, יש לו את קליבלנד באלכסון. ביטר על האופציה. נשאיר את זה לסורקין. עם ההטעיה, עם החדירה, עם המסירה, יופי, רומן סורקין. כך קל, כל הצבע של הרצליה כל כך פרוץ. שמע, אתה חוטף 39 נקודות ב-12 דקות, אתה תחטוף פה 150. אמיתי 150. סוף סוף. אמרתי, משהו צריך להטריד את עודד קטש, את החדירות בצבע, יותר מדי. הוא לא אוהב שסורקין עכשיו איבד את וויליאמס, לכן הוא מכניס את ניבו. רבע הזה, השלשות זולגות החוצה לשתי הקבוצות, בניגוד לרבע הראשון. סטון שוב מגיע ללאפ, אבל נשלח לקו עונשין וכועס על עצמו שיכול היה להוציא יותר מהמהלך הזה. יום אסל יום באסל אצל סטון, ככה אמרו לי גם בהרצליה. הולך לשתי זריקות מן הקו, טיילר סטון. אתה יודע למה הוא לובש 33 על הגב? שאלה טובה. כי הוא בן 33. הבנתי אותך. אבל היה פה לפני 6 או 7 שנים בגליל גלבוע. נכון, ב-2017. ואז קיבל הצעה יום אחד מקוריאה, אם אני לא טועה, ועזב. אבל גם בלעדיו גליל גלבוע של ג'קובן בראון, דאנג'לו אריסון וזק לידי המריאה לעונה, עונת C, כולל שני ניצחונות כאן. אחת משתיים לסטון, שחקן של 65-64% מקו העונשין עונתי, כך שזה לא מפתיע יותר מדי. פלט, משאיר את זה לניבו, כדרור אחד, ג'וש ניבו, אתה לא יכול לעצור את המסה הזאת שהוא ככה בתנועה לסד. היום התפרסם שגם הנדולו וגם מונקו בעקבותיו של ג'וש ניבו, ואין ספק, ההתקדמות האדירה שלו העונה, הוא מלך הריבון של היורוליג. וואו,
וייד בולדווין, אנחנו רואים אותו עכשיו בתמונה עם הבן ועם האמא, ואנחנו עם כתבה עליו מתוך חדשות הספורט של עומרי מנהיים בהפסקה. זה יקרה בעוד 7 דקות של כדורסל ביד אליהו. לורנזו בראון חוזר לעניינים, תרתי משמע, ניבו, די ברטולומיאו עם התלישה, לא יכול לזרוק, קולסון תקוע בפינה מול בורדיון, יש לו מספיק זמן, בכל זאת מרים שלשה, שלשה שמינית של מכבי תל אביב, ב-67%, מטורף. הנה נפתח לו הפרש כבר ל-17. תראה איזה מסירה רשלנית. תרשום 19 הבדל! וואו. תרשום את ג'וש ניבו עם הדנק של הערב. אל תחסום שור בדישו, בניבו. בדיוק. 9 נקודות, ג'וש ניבו, מוביל את רשימת הקלעים של שתי הקבוצות. אני לא טוב בשלשות, אני טוב בלתת פיס לטבעת. ודן שמיר לוקח פסק זמן שני גיל בתוך 3 דקות. מה הייתה הזריקה המפתיעה של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, בחרו את תשובתכם ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? נאוטיקה סייל, עכשיו בחנויות, 50% הנחה. נאוטיקה, inspired by the sea. טימברלנד סייל, עכשיו בחנויות, 50% הנחה. טימברלנד, built for the bold. אם מכבי תל אביב תמשיך לקלוע ככה, אנחנו עזוב שנקבל ניצחון צהוב כחול, עזוב שנקבל הפרש גבוה, היא גם תגיע לסקור מטורף של נקודות. היא עומדת על 47 נקודות, 3 דקות וחצי בתוך הרבע השני. זה מבוא לאיזה 65 במחצית. תראה, אפשר באמת אבל לבוא בטענות להרצליה, אבל הרצליה לא בלבל הזה, לא ברגליים שיכולות לעצור את השחקנים של מכבי שנמצאים באמת בתקופת צי עבורה. מכבי תל אביב, גיל, מובילה את היורוליג בהתקפה. היא כבר עברה את ריאל מדריד, מכבי עם קרוב ל-88 נקודות למשחק, וזה מול קבוצות עם סייז, מול ברצלונה 95 נקודות. ומגיע הרבה קרדיט לעודד קטש על איך שהקבוצה נראית בהתקפה, על הספייסינג, על המהירות. דן שמיר חייב להיות מוטרד, נכון עומרי? אכן מוטרד גיל, אבל הוא אומר לשחקנים שלו, בבקשה, אל תסתכלו על התוצאה. ככה אנחנו עכשיו נמדד כקבוצה, על איך אנחנו חוזרים מהסיטואציה הזו, איך אנחנו חוזרים מהפיגור הזה. מבקש מהשחקנים להיות הרבה יותר פיזיים, להיות פחות מפוחדים, כי זה נראה שהם קצת מבועלים מהפער הזה של מכבי תל אביב, ולהיות הרבה יותר אסרטיביים, הן בהליכה לסל ולתקוף את הטבעת, וכמובן הגנתית. תודה לגמרי. איך שהוא בנקס בתוך היער של הידיים הכחולות מייצר שלשה שמורידה את ההפרש ל-17. די ברטולומיאו משאיר את הכדור הזה חי קולסון, וזה שזה סוף שעון, אז הוא מרים זריקה ממרחק וכל הכדור החוזר. לורנזו בראון יעשה סדר. תקוע, משאיר כדור לא מספיק טוב, אבל הנה, זה הולך לאיבוד. גנה יותר טובה של הרצליה במהלך הזה, וזה התחיל בהתחלה אזורית שהופכת לאישית, עם חילופים, עם כיסוי של כל אחד. כמו שאמרת מקודם, גיל, אתה צריך גם כל הזמן, לא רק הגנת אחד על אחד, גם קשר עין עם הכדור. מאחר במכבי תל אביב משחקת בכל כך הרבה מהירות, לא יכול להיות ששחקנים יהיו עם הגב לכדור. הנה הכדור אצל בורדיון, מוותר השלשה בשביל בורק. לא יודע אם היה צריך לוותר, אבל זה מה יש. הכדור אצל בראון, שוב ההגנה נרדמת. לורנזו מתחת לסל, נחתקש שם, נתקע שם, נותן לניבו שמאבד שם. בורק עובר בקלות את לורנזו. הנה בורדיון, זה מה שצריך לעשות, זה האוטומט שלך. אנחנו ממשיכים לעקוב אחר השלשות, 14 כאלה נקלעו ב-15 דקות, זה כמעט שלשה לדקה שנקלעת, לא שנזרקת.
שתי הקבוצות כבר זרקו יחד 26 פעמים. אנחנו במעקב אחרי סי הליגה שהוא 32 שלשות, נכון אמרת לפני כן, שבוע? כן, כן. אנחנו ב-14. אנחנו לגמרי בקצב של נכון, 40. בקצב. קצב של 40. סורקין, פנימה לקולסון. בורדיון דוחף אותו. קודם בורדיון, עבירה שבאמת לא היה צריך לתת אותה. עכשיו זה מתנקב כי זו עבירה שנייה. פרדי בורדיון, 9 נקודות. כולן מחוץ לקשת. מתוך 4 ניסיונות. דן שמיר כבר הוריד פה פעם אחת 22 הפרש, אבל זה היה בגמר גביע המדינה ב-2008, כשהוא אימן את הפועל ירושלים. זה הוא לא זוכר, רק אתה. זה... הוא זוכר טוב, כי הוא ניצח פה פעמיים את מכבי תל אביב במשחק על תואר. פעם אחרונה היה עם הסל של, נקרא לו האחד והיחיד. ג'וניור, אתה זוכר את הגמר? מי זה הג'וניור? פועל חולון. ודאי. הנה דיבר תלומר. גם הוא רוצה שלושה. למה לא? יאללה. למה לא? 6 שחקנים כבר קלו שלשות במכבי תל אביב. 9 כאלה כבר נקלעו. דורף. בורדיון, לעוד אחת, מעדיף את וורקמן. כדרור אחד, אפן אנדר, לך תעשה אפן אנדר שם, על סורקין. לא רעיון מי יודע מה. בראון, פנימה לניבור, כדרור אחד, עם הלוח, ג'וש ניבור, הראשון לעלות לסכום דו-ספרתי של נקודות, יש לו 11 כאלה, עם 4 מ-4 מהשדה, זה הממוצע העונתי שלו, יש לנו עוד 4 דקות לזרק במחצית הזאת, ומכבי תל אביב כבר על 52, נק. זה NBA בימים המטורפים של גולדן סטייט. וורקמן. יופי, ווילי וורקמן. ג'ון די זוכר ימיו כקדם ביחד, הם שיתפו פעולה מכבי חיפה, אז הוא לא הפריע לו כל כך. כן. על קו הבסיס? לא, זה לא יכול להיות. זה, גם אם אתה שחקן יומיים בקבוצה, לא יכול להיות. זכור את הקו. א' ב'. א' ב'. הנה בנקס. 19 הפרש, מכבי תל אביב. סטון ל3. סטון מדויק. וואו, אתה יודע מה? אלי, 16 שלשות תקלעו. אתה בדרך לסת. לא, יש עוד 3 דקות. מנקו וכהן, תכף ייכנסו אצל קטש. בינתיים סורקין מוצא את ניבו. אם הוא מרים שלשה, אפשר לסגור את העסק. בראון. עבירה של בנקס. עבירה אחרונה לתת של הרצליה ברבע הזה. בנקס אומר לזרור, תפסת אותי. קטש עם רכבת החילופים כל הזמן, עכשיו חילוף משולש עם מנקו, עם בלט ועם ג'יי כהן. לורנזו ינוח, כך גם ג'וש ניבו ו... לא, חילוף כפול, חילוף כפול. אנחנו בהפסקה עם הצצה לקראת המנה השנייה שלנו הערב. פועל ירושלים, מארחת את הפולה בארנה, הצוות שלנו כבר מוכן שם ויתן לנו עדכון לקראת ההתמודדות בהפסקה. זה יקרה בעוד 2 דקות ו-40 שניות. סורקין עשה הכל נכון, הריבון נופה בידיים של דיבר תולומאו וחוזר לבלט. מ-14 החדש נשארו רק 7 עכשיו. סורקין, כדרור אחד, בקלות. תעדיף. אני לא יודע. אני לא יודע בכלל לגבי הצעדים הללו. אסתרון שם, ניתן לו קרדיט, עמד קרוב, עמד אולי בזווית אחרת מאיתנו. סורקין משוכנע שלו. בליגה ההיא אולי הוא לא, אם הוא יהיה שם היום אחד, אז אולי לא ישרקו לו על זה צעדים, אבל... שתיים ורבע דקות. לסיום מחצית הראשונה המיוחדת הזאת, נקרא לה כך, מיוחדת, שתי הקבוצות מתקרבות ל-100 נקודות משותפות, שתי הקבוצות מייצרות 16 שלשות באחוזים משוגעים. אבל ראית עכשיו עד כמה אין תיאום בהרצליה, כי עד שוויליאם סגר והיה לו יתרון בפנים, ווילי ווקמן לא מסר לו. אני
11 שחקנים, אלי, במשחק הזה, משותפים, כבר קלעו שלשה. 11. לא זרקו, דייקו. זה דופן, נתון הזה. וויליאמס, כדור אחד, עבירת תוקף. עמד שם רפי מנקו, ומירו כהן אומר, זה לא חוקי. מירו קרן כמובן. בואו נראה את ההתייצבות של מנקו. לא בטוח גם על זה. לא בטוח. הטענה הייתה שנשלחה יד לכיוון הפנים של מנקו. על זה אולי השריקה. אז אנחנו בהפסקה עם ירושלים ואפולה, עם וייד בולדווין הרביעי. יהיה גם חמישי, לא? אני לא סופר בשבילו, אני כן סופר נקודות לתמיר בלט. תמיר בלט, משחק סולידי, 8 נקודות, 4 אסיסטים, החטאה אחת בלבד מכל הטווחים, ללא איבוד כדור, מספק את הסחורה, ואנחנו שוב ב-18 הפרש. בנקס. זצ'ביץ' חוסם, מסתובב, הנה שלשה פנויה לבנקס. מנקו על הכדור החוזר, נועל יפה בצבע. פייב טאון אומר קטש, אומר דיברטולומיאו, עזוב, יש לי פנייה, זריקה פנויה לשלשה. לא פייב ולא דאון. כאילו באימונים לא כל כך קל להם, כמו משחק לשחקני מכבי. זאת כבר עבירה לתת, בלי מזכירויות ובלי כאלה. שמע, נוכחות יפה של קהל יש כאן ביד אליהו, למעלה מחצי אולם. מלא, השעה נוחה, הילדים באים. והקהל המקומי מבסוט. אתה רואה את הג'קט הזה של זופי? יש פרי שנקרא פייר פרוט. פיטאיה. וזה מין פיטאיה כזה, ותודה לצופה למד וב על העדכון הזה, אבל זכרתי משהו עם פייר. לכו תכנסו לוויקיפדיה, תכתבו פייר פרוט. תראו בדיוק את החוצה של זופי. 18 הפרש, מכבי תל אביב בדרך ל-60 נקודות במחצית הזו, היא סופגת בינתיים רק 40. עלה! לצ'ביץ' עד שהוא עולה, לא קורה בזה שום דבר, והנה רפי מנקו באחד על אחד, יש לו את סורקין איתו, הוא משאיר לו את הקטנה! זה המפרצת של המשחק! זה מה שמקפיץ פה את הקהל ל-60-40 עגול ומהדהד. במחצית הזו, גם אחרי הזריקה הזו של בנקס. זצ'ביץ', יאללה, מזמן לא ראינו שלשה. עמד פה רבע שעה לפני ההתחלה וזרק רק שלשות. למרות שאתה יודע, הביאו אותו כדי שיחזק את העסק בפנים. היום צריך לזכור הרצליאן את רג'י לינץ'. דיברטולומיאו, למי? זה פוגש את הרגל של בורדיון. 17 שלשות משותפות. 17. 9 מ-15 למכבי תל אביב זה 60%. בצד השני 8 מ-18, גם זה אחלה, 44%. עוד פעם, פריחה קלה. בזמן לא היה למכבי דף גול כך קל. חברים, חלוק המועדון תקופה כעת ליד שער 3 עם המרים הראשונים, ריגי מנטלי ופופה. מייק ג'יימס. אוקיי. לדעתך. לדעתי, כמובן. מחצית שנייה יצאה לדרך, אני מוסיף את מריו אזוניה. מתיאס לסור, נכון. מריו אזוניה זה האיש שלי. מתיאס לסור, יאללה. עדיין ביד אליהו עבירה על וויליאמס. איך אתה רואה את הבחורה של וויליאמס כאן? תשמע, משתדל, משחק ראשון שלו, שבוע בקבוצה. דווקא בקבוצה אמרו שעושה רושם טוב שהוא משתלב פה, אבל לבוא ולקבל את מכבי במשחק ראשון, בזכותו יאמר גם שהוא מנסה, אתה יודע, גם לפחות הוא מנסה לבצע עבירות, לא תגיד שיש לו יסודות הגנתיים, מי יודע מה, ראינו את הסגירה גם בסיס כושלת שלו. אוקיי, אז בבום, הוא עובד יפה הבחור הזה. צעד ראשון, מדהים. אבל אף אחד לא עובד יפה כמו אומרים ענאים, אנחנו איתך לעדכון. מכבי תל אביב בסך הכל מרוצים מהמחצית הראשונה, רק עשו כמה התאמות קטנות, בעיקר בלהזכיר לשחקנים את הדברים שהשחקנים של הרצליה מצטיינים מהם, אם זה איך לסגור את בורדיון בצורה יותר טובה, איך זה לסגור את איתן בורג, מעבר לזה מבקש קטש להמשיך בשטף. בצד השני, כמובן דן שמיר אומר לשחקנים שלו, יותר מדי אין מה לדבר על כדורסל ברמה הטקטית, אלא פשוט
לבוא ולשמור יותר טוב, לבוא ולהראות הרבה יותר אגרסיביות, להיות הרבה יותר אינטנסיביים, במיוחד כמו שאמרתי בצד ההגנתי, ומעבר לזה אומר, מכבי תל אביב נכון השלשות שלה נכנסו ברבע הראשון, אבל ברבע השני הבעיה הייתה שהם הלכו יותר מדי לצבע ועשו יותר מדי סלים קלים. תודה עמרי, כן, קצב של 62 נקודות בהפסקה זה הרבה, מדי. זה לחטוף פה 120, 130. אתה לא מנצח כאן אף אחד. זה אף אחד. הנה סטון. הנה בורדיון. חזק מדי. דיבר תולומיאו על הכדור החוזר. יחד עם לורנזו בראון, עם ניבו, עם קליבלנד. ועם בונזי קולסון במשחק מאופק משהו לבונזי. 6 נקודות. ניבו. תקוע. לורנזו בראון. עבירה של קולסון. כן, הוא לא בעניינים היום, קולסון, לא מרוכז. בית שני כדורים, גם נגד ברצלונה אולי הטוב. מכבי תל אביב ביום שלישי פה, תארח את נס ציונה. ביום חמישי תשחק בבלגרד מול מילאנו, ובמוצאי שבת תארח כאן את הפועל חולון. אחרות, ארבעה משחקים בשישה ימים. הרצליה צריך לזכור, גילי, בסכנה לא להיות בבית העליון, כי נכון שיש לה יתרון של משחק וחצי על קריית אתא, אבל צריך לזכור, לקריית אתא שלושה משחקים שהיא יכולה לנצח אותם. לעומת זאת, הרצליה פה כבר לא נראית שהיא הולכת לנצח, יש לה גם את הפועל תל אביב משחק השלמה. יש לה את הפועל חיפה ואת הפועל תל אביב, באמת, זה הסדר. בינתיים דיבר תולומיאו לא מדייק. סנדי כהן. איזה ריבאונד. פוג. יופי, מסירה לוויליאמס. פוג. יודע, מראה ממה הוא עשוי. 9 נקודות, 2 אסיסטים, עליבות כדור אחד ב-17 דקות, אחלה איתן בור. קליבלנד. יואו. יואו יואו, איזה אתלט זה אנטוניוס קליבלנד. נכנס השבוע לעשרת המהלכים היפים של היורוליג, הדנק המפלצתי שלו בברצלונה. באמת, ובעודך אומר את זה, אני חושב על האם הוא יכול היה לעשות עבודה יותר טובה על הפרוביטולה בשלשה. שמע, על הפרוביטולה זרק, אני מסכים איתך. תראה איזה אתלט, רץ ללוח. ואם הפאולים, אתה שואל אותי. תמיד אנחנו אומרים שהשחקן שזרק הוא יודע יותר טוב מכולם איפה הכדור יקפוץ, אבל בשביל זה גם צריך לסגור אותו לריבאונד. בהחלט. פוג. וואו, סלו. בורח לו. תומאסון נאבק שם, סורקין זוכה שם. בראון רואה את תומאסון באלכסון, אבל גם רואה מבט לשלשה. המעקב נמשך, שלשה עשירית של מכבי תל אביב, 18 כאלה משותפות לשתי הקבוצות. סטון! יואו! מה קורה פה? מה הולך פה עם השלשות? 19 כאלה. עכשיו סטון, בשקט בשקט, צובר את הנקודות שלו. יש לו כבר 9 עם 2 שלשות, ריבאונד של סורקי. לורנזו בראון חותך, זה הולך לתומאסון. 3 שחקנים במכבי תל אביב עם 11 נקודות. תומאסון הוא בדרך לשם. תגיד, אולי אתה תיכנס לשים עליו, כאילו, כל חסימה, אף שחקן לא יוצא. אתה יודע, המינימום שאתה מחפש בהגנה זה שתשים יד על הזריקה. רוב הזריקות של מכבי תל אביב הם, אתה יודע, הם 1 על 0. חד משמעית. וויליאמס. יופי, וויליאמס. שמע, יודע להוריד כדור על הרצפה, צעדים גדולים, קולע גם בימין, גם בשמאל. קטש. 8 נקודות לברייסון וויליאמס. כל הצוות שמסביבו לא אוהב את זה. זה שעברו את רומן סורקין. פסק זמן שלנו, 17 הפרש, 4 דקות בתוך הרבע השלישי. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס.
top 10 radar. Yeah, we on your radar. Foot Locker, the heart of sneakers. עכשיו בפיצה, פיצה משפחתית פלוס שתייה ב-74 שקלים ו-90. פיצה. יש! מי אמר ניצחון? אני! מי שלח? אתה. אם לא תשלח... איך תיקח? קיה ספורטאז' מעוצב, בטיחותי ומתקדם הרבה יותר. הצטרפו לליגת הכוכבים, משחק הפנטזי החדש של ליגת ווינרסל. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. נאוטיקה סייל, עכשיו בחנויות, 50% הנחה. נאוטיקה, inspired by the sea. קיה ספורטאז' מעוצב, בטיחותי ומתקדם הרבה יותר. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. מגדל. גם בביטוח הרכב יש לנו הצעה מנצחת. ב-5:55 לסיום הרבע, סורקין, כל כך פנוי וכל כך מחטיא. אנחנו איתך עומרי, אתה עם הדיבור. עודד קטש קצת פחות מרוצה עם פתיחת המחצית הזו, בעיקר פונה לגבוהים ברומן סורקין, אומר להם לא יכול להיות שאנחנו נקבל את הלאפים האלה בלי שיש איזושהי התנגדות, וגם עושה כל מיני התאמות, בעיקר התקפיות מול רומן סורקין. תודה, בינתיים סטון, איפה עוד אחת? כן, שאל. לא, זה צוברי, זה עובד על החוזה של העונה הבאה, אבל... 2-5, זה סטון. ניבו. פעם לא היה מוסר גדול. נכון. ופה היה... לא היה ביסוד בעוצמה של המסירה, נתן פה איזה טיל לסורקין על 2 מטר. רומן לא היה מוכן. 17 הפרש. נתחה בתל אביב, קצב איתי, וויליאמס. שמע, יש לו את זה. מראה לנו במשחק הזה בינתיים הכל, את היד החופשית, את החדירות, את הורדת הכדור לרצפה. כמה החטאות מתחת הסל, אבל אתה יודע, זה התרגשות אולי של משחק ראשון. אני אתן לך מספר טיפולוגי, 10. 10 שלשות לכל קבוצה. זה כבר מה שיש לנו. ותומסון, הוא בדרך ל-10 נקודות, יש לו 9. 3 שחקנים ב-11 אמרנו, ניבו, סורקין, לורנזו בראון. בצד השני, 11 יש לוויליאמס, שרוצה את הכדור עכשיו, מקבל. לורנזו בראון, לוקח אותו לסל, שמע, האיש מספק את הסחורה. האיש שיחק השנה שעברה בבורג הצרפתית, שהגיע לגמר היורוקאפ. באמת? יופי של משחק יש לו. סורקין תקוע, תומסון, הנה סורקין. יד רכה, רומן סורקין. איזה, אין, אתה יודע, אנחנו אומרים, יש קלוזאוטים גרועים, קלוזאוטים פחות טובים, לא הגיע, פה אין בכלל, הוא לא מגיע אליו בכלל. טכנית נגד קטש. כל הזמן נובח שם לאור זרור ולאסטרון נמאס, ואומר לו, מה אתה נכנס לתחומי המגרש? עודד קטש, אם אני לא טועה, גיל. הוא מלך העבירות הטכניות ביורוליג. בורק מתרגם את העונש הזה לחובת קטש עם נקודה מוצלחת מן הקו. שמעתם את הסיפה של הדברים עכשיו? השופט הבכיר פה אומר לאור זרור הצעיר והפחות מנוסה, אל תחכה יותר מדי, בן אדם תנף אותך, לא יודע מה עשה, תן לו מיד. וואי, 3 מתנפלים על וויליאמס ואין עבירה. יש מתפרצת בצד השני או מעבר עם לורנזו בראון שכמעט מאבד, זה הולך לתומסון, עכשיו הוא מאבד. בורג עם הראייה הטובה, סטונס, מוסר, הנה מוסר, הנה השלשה הולכת לסנדי כהן. יופי של ניהול התקפה, אתה יודע, סטון הוא איום מחוץ לקשת, מלחיץ את ההגנה. פרדי בורדיון איום מחוץ לקשת, מלחיץ את ההגנה. סנדי כהן, טיקי טקה. ודנק, וזה רק 13.
כן, הקצב של מכבי תל אביב נרגע קצת ברבע הזה עם 11 נקודות בלבד, 7 דקות. ניבו, איך הוא פיתח את הפלוטר הזה. כל אירופה כבר מכירה אותו בעל פה, ועדיין אי אפשר לעצור את האיש הזה ללא החטאה מכל הטווחים היום. 13 נקודות, 4 ריבאונדים, 2 אסיסטים. סטון, ניבו עליו. וויליאמס. קצת תקפיץ יותר מדי לעומק ומאבד. עיבודי כדור, בסך הכל 6. תראה את סנדי כהן. כן, דאבל פאס יפה. אטלט. תן ולך. סביר מתקן אותי שמומברו היה מלך העבירות הטכניות, אבל מומברו כבר... כבר לא ולנסיאי. בדיוק. אחרי ה... רבע הזוי לדעתי בתולדות המועדון שהקבוצה שלו חטפה ולנסיה מווילרבן אצלה בבית, רבע של שאחרי 8 דקות יראה 27-2 לאחת מנמושות הליגה. זה הספיק לבעלים של ולנסיה לפטר את מומברו. ולנסיה כבר אין סיכוי להשתלב לא בפליין ובטח לא בפלייאוף. תמיר בלט מחתי מחוץ לקשר. יש אנרגיות טובות אצל סטון ואצל הרצליה, אבל כן, תולך את תומאסון לדאנק? לא. גם לאה פריסוב. והנה חוזר לו הפרש ל-17 עם שני סלים קלים. בום. ל-3. אין אנד אאוט. תומאסון ניסה להכניס את הכדור הזה בקטנה לסורקין, אבל הכדור פוגש רגל לבנה, ג'יי כהן. איך אתה מסכם את העונה של ג'יי כהן עד עכשיו? הוא בהרבה מאוד משחקים פותח בחמישייה, גם ביורוליג, גם בליגה שלנו, מספרית, אתה יודע, היו לעונות יותר טובות. ג'יי כהן הוא סוג של ברירת מחדל, כי מכבי תל אביב לא הביאה 4 טוב. ווב, אם בכל מה שמכבי אותה נבשה השנה, ווב הוא... אכזבה. אכזבה. בוא נאמר שהיה דברים, אפשר להביא דברים יותר טובים בשוק מאשר ג'יימס ווב. ובצוק העיתים הוא עלה ג'יי כהן. בכמה משחקים ג'יי כהן נותן למכבי את מה שצריך, את השלשה שהוא לבד, את העוד שחקן שהוא מוסר. כן. ולא בכדי קטש מחפש פתרונות אחרים, והוא הלך מחודש פברואר. לשילוב של שני גבוהים לפעמים ביחד, אם זה סורקין וניבו ביחד, אם זה ריברו. הולך אל הקו, ג'וש ניבו. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מצברי שנאפ, הדרך שלכם לנסיעה שקטה ובטוחה. שנאפ, המצבר הנמכר ביותר בישראל. מוכנים? היקון, אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. הקרוס אובר החשמלי של ג'ילי, עם טווח נסיעה עד 485 קילומטרים. ג'ילי, יותר מכל חשמלית. מנצחי הגודל, במיקום, בתנאים. מרכזים ראשון לציון, מרדכי אביב. קהל הצהוב, אתה יודע, בעונה שכזו שאתה נמנע מלהיכנס לכאן במשחקי יורוליג, כי אין משחקים כאלה. לעולם... אוהב לחגוג גם בליגה. לעולם לא נדע מה היה מאזן של מכבי תל אביב אם היו משחקים פה, אבל העובדה שגם בבלגרד הקבוצה הצליחה להגיע ל-73% הצלחה, זה באמת... אתה מדבר מקצועית, אני מדבר מבחינת קברניטי המועדון והכיס. נכון. כמה כסף הקבוצה הפסידה בהיעדר אירוח משחקים ביתיים, זה לא רק לכניסה לתוך הרחל, זה החנייה והמזון וכל מה שמסביב. גיל, אתה צריך להסתכל קדימה, כי צריך לזכור, תמיד באפריל מכבי התחילה כבר את מכירת המינויים הלאה. נכון. וכרגע אי אפשר להתחיל כלום. סנדי כהן, נגזים, וורקמן. מנקה את כל הגרביץ'. תשמע, הרצליה תוריד פה את ההפרש לאיזה 12-13, אולי תוכל להלחיץ קצת בתחילת הרבע האחרון את מכבי תל אביב, אבל בתקולים זה לא מעניין, הם רוצים להגדיל יתרון של 17-19 עם סורקין, בוודאי. לא יודע בשמה הביאו את זצ'ביץ', תקשיב, הבן אדם לא מתרומם מהרצפה, לא מבצע גם עבירות. נכון. כלום. אלו, זה משחק אחד לשניים. אבל עכשיו היה 6-3 עבירות לתת, אתה רואה שלא לקחת את הריבאונד. ויש עוד פחות מדקה לשחק.
שתף את בור. בורדיון, הולכים לזצ'ביץ', תומאסון מציק לו, הדאבל טי מגיע, השחקן הפנוי זה השחקן שאתה רוצה שיהיה פנוי, סנדי כהן. סנדי כהן, אתה יודע, לא מעט שנים איכשהו פה במכבי תל אביב, או אתה יודע, חצי עונה פה, חצי עונה שם. מכיר פה את המגרש, מכיר פה את הקהל, שיחק פה שנתיים. ישראלים, תזריח, עד שיסתדר העסק מבחינת הרישומים. זה שהוא אתלט גדול, זה כולם יודעים. כבר בין 28, סנדי כהן. אז הרבע הזה הרבה יותר מאופק מבחינת התוצאה. 21-19 דרך אגב לאורחים ברבע הזה, והם יכולים לייצר אפילו עוד כמה נקודות ב-15 השניות שנותרו. יוריד שעון, 4-5 שניות בורג, תרף התחיל המהלך, זה קורה עכשיו עם זצ'ביץ' שבא לפיק אנד רול. בורג לבד, זריקה קשה, בחוץ, מנקו, זורק משלושת רבעי, מגרש אחרי הזמן. מה, איך אתה מסכם את הרבע הזה, אלי? והקהל צופה בפתיחת הרבע האחרון, באחד מנור המבטחים. עם 17 הפרש תל אביבי. עומרי, אנחנו עם העדכון שלך. דן שמיר שוב אומר לשחקנים לא להסתכל על התוצאה, לנסות לחזור למשחק הזה פוזיישן אחרי פוזיישן. הדגש הטקטי העיקרי שלו אומר לשחקנים, שימו לב, מכבי תל אביב הגנתית מחליפה הרבה, מבקש מוויליאמס להיות מטרה בצבע ומשם לחפש את המסמצ'ים. תודה עומרי, בינתיים סנדי כהן. אין אנד אאוט, אז השלשות, הקצב נרגע, גם ברבע השלישי, גם בתחילת הרבע הזה. טעות לפה ולשם, מן הטווח הזה, רגיעה האחרונה של ג'ייק כהן. אגב, זה יום מיוחד בתולדות מכבי תל אביב, גיל. זה היום זה 7 באפריל, 47 שנה לזכייה בגביע ההוא בבלגרד. אז היה גם זה היה בפיוניר. גם מחר זה יום מיוחד. אתה יודע למה? מה קורה מחר? 20 שנה לנס ז'לגיריס. וואו, וואו, וואו. לא היה נס כזה. וויליאמס נדחף שם, תומאסון ממהר להודות. אז מכבי תל אביב השבוע משלימה את הדפיציט בתחילת העונה ששחקניה היו בבלגרד ולא חזרו וכן חזרו וקיבלה הערכה ועוד הערכה מהמינלת, משלימה בשלב הזה של העונה את כל משחקיה. למזלה, כמו שכבר אמרנו, משחקה מול מילאנו בבלגרד לא יקבע את המיקום שלה ביורוליג, אבל למילאנו לקראת הפלייאין, רק נאמר, היא מסיימת במקום השביעי, כן. גם אם תנצח וגם אם תפסיד למילאנו. מכבי מחכה למנצחת במשחק בין בולוניה לבסקוניה. אחת מהן תשחק נגדה בפלייאין. כן. עכשיו בואו נעשה אותם סדר, הרבה שואלים אותי, עוצרים אותי ברחוב, כמו שסימי אומר. עוצרים אותי. עוצרים אותי אנשים ברחוב ושואלים, מה זה הפלייאין הזה, עוד פעם לעשות סדר. אז המקום השביעי משחקת נגד המקום השמיני. המנצחת היא מתקבעת במקום השביעי. המפסידה הולכת לשחק מול המנצחת בין מקומות 9 ו-10, שתשחקנה גם הן זו מול זו. המפסידה במקומות 9 ו-10 נפרדת מהמפעל בשלב הזה. כאמור, המנצחת תפגוש את המפסידה במקומות 7 ו-8, וכך נקבל את השמינייה הראשונה, ואז מתכנסים לכדי סדרות הפלייאוף הטובה מ5 משחקים. מקום ראשון עם הביתיות, כך גם מקומות 2, 3 ו-4 מול 5, 6, 7 ו-8 ומה שקרוי הפלייאוף. כל היופי הזה עוד לפנינו. 6 שניות לסיום ההתקפה של מכבי תל אביב, ופה טעות שמנקו מנצל לזריקה והרצוקין מנצל לתיקון. 17 נקודות על 9 כדורים חוזרים בשקט בשקט לרומן סורקין. פסק זמן הרצליה, ההפרש חוצה את ה-20 שוב. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. מתפנקים עם מלא בורגרים במגוון טעמים, גם באירועים. כוכבית 4999.
ניו קולקשן בלי קופר. קונים ב-500 שקלים ומשלמים רק 400. לי קופר, made to be different. אהורה סיטי חדרה, דירות 4-5 חדרים ודירות גן. הבנייה בעיצומה. אהורה, מחדשים את ישראל. אמרתי 3-1! אז שלחתי 3-1. אם לא תשלח... איך תיקח? אולי יש לכם ביטוח רכב בהראל? ברור שיש לנו. אבל אין לכם ביטוח דירה בהראל? קיה סלטוס, SUV משפחתי בעיצוב מודרני, אבזור עשיר ומערכות בטיחות מתקדמות. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. טימברלנד סייל, עכשיו בחנויות, 50% הנחה. טימברלנד, built for the bold. Update completed. Introducing NIO, a new version of luxury. Available now. הפניקס אינבסט, הופך חיסכון להשקעה. קבוצת הפניקס, הבית הנכון להשקעות שלך. החג מגיע ואיתו הוצאות. לוקחים הלוואה ומתחילים להחזיר רק בעוד 3 חודשים. ישראכרט. 4-0 לאיש הזה, ברבע הזה, בתוך 2 דקות וקצת של כדורסל. 8-5. תראה מי עולה, בדיוק רציתי לדבר על זה, עומר מאיר עולה. אני חושב ש... קטה שהיה צריך לתת לו יותר. אבל אני אקח אותך רחב יותר. טעות שלא להישאר העונה במכבי תל אביב. לא, לא. הדעות חלוקות. שמע... הדעות חלוקות, ואני אתן לך שם אחר שעשה כנראה בשכל, בן שרף. בן שרף זה עולם אחר, בן שרף לא היה פה במחלקת הנוער. לא, אני מדבר על מכבי תל אביב, מדבר על שחקן צעיר בגילאי 17-18. כן, ברור, בן שרף. שמקבל דקות ומוכיח. בקבוצה אחרת, בקבוצה בינונית. מאשר להיות ראש לזרב להריות בקבוצה גדולה. אני מסתכל מבחינת מכבי תל אביב, יש הרבה פה משחקים, נכון שמכבי תל אביב מנהלת גם קרב עם הפועל תל אביב למקום הראשון, הכל טוב ויפה, אבל כל עוד לא מדובר במשחקים נגד הגדולות, מאיר יכול לשחק ותקשיב. אני לוקח את הדוגמה תמיד של ריאל מדריד וברצלונה, שקבוצות לא פחות גדולות מכבי תל אביב, ותמיד מנסות לדחוף את הצעירים, ואתה מנסה לדחוף אותם. פעם ריאל מדריד הייתה דוחפת את השחקן הזה בחמישייה, לא מחמד על חמישייה, אבל שיעלה רבע שני, שישחק 5-6 דקות, יהיה טוב, יקבל עוד צ'אנס, תעלות אותו, אתה יודע. מלוקה דונצ'יץ' דרך נוניז. דרך דיאז ורדונצ'יץ' ו... כן. דרך אגב, הזכרת את ברצלונה וריאל מדריד, השתיים משחקות עכשיו. 20 הפרש לברצלונה, היה משבר בריאל מדריד שחשבנו, אתה יודע, שהפסידה לבסקוניה. אבל המשחק שם רק במחצית הראשונה, כן? אצלנו מתקרב לקראת סיום, הקבוצות מחליפות סלים. היתרון הוא כל הזמן בין 15 ל-22. כבר דקות ארוכות, כל המחצית השנייה. מאיר משאיר את זה למנקו. מגיע בקלות... ווילי וורקמן ולוקח לו בום, עכשיו על 3. לא, הגזים איתן בורק, 12 נקודות אבל 1-5 מחוץ לקשת. מודד עם בן שרף על תואר תגלית העונה. כן, חד משמעית סל של וויליאמס. וויליאמס הוא עזר ה-12 של הרצליה העונה. אם אתה תדע מי הקבוצה שרשמה הכי הרבה זרים במהלך עונה גיל היסטורית? היסטורית, כל הדרך לגבעתיים אתה מקבל על הכתפיים. דרך אגב, אפרופו תגלית העונה, פריצת העונה זה קטגוריה נפרדת? לא. לא? אין הרבה גביעים השנה. לא, בוא נגיד גיא בלטין, פריצת העונה. רז אדם. רז אדם, פריצת השנה. נכון, נכון. לא יודע, אני שואל. לא מעט. כן. ג'ורדן כהן, כן, מרמת גן. לא ספק. אתמול ראינו עוד משחק נהדר שלו. בניצחון הנאה על... על מי זה היה? על קריית אתא. קריית אתא, אתמול. 5 הפרש היה. עם משהו... אתה יודע, ברעיון סוף המשחק עם דן שמיר, אני חושב שהוא יצביע ויסמן בעיגול את פרייס וויליאמס כנקודת אור. 18 נקודות באחוזים נהדרים עם 5 ריבאונדים ב-26 דקות.
כן, הגנה טובה עכשיו של סנדי כהן, אבל וויליאמס היה כל כך רחוק מניבו. הוא חיכה אולי לחדירה, אבל אנחנו יודעים שתמיר בלט לא בדרך כלל מגיע לקרס סל. תהיה קרוב יותר קרוב לניבו. ג'וש ניבו, 17 נקודות. כמה החטאות יש לו? אין לו החטאה. אפילו לא אחת, 6 מ-6 מהשדה. ועכשיו הוא גם מלקט כדור מהרצפה, נותן את זה לקולסון, שמנסה לקחת את וויליאמס ולזרוק מעליו, לא פשוט. הוא גם שומר, שמע, ברייסון וויליאמס באמת מספק את הסחורה. סטון לוקח תנופה מול קליבלנד, הולך הפוך מהחסימה בקלות. 12 הפרש, זה כבר לא המספר המפלצתי שחשבנו שמכבי תגיע אליו אחרי ה-19 הפרש שבהפסקה, אבל הזמן לא עוזר להרצליה. זה היה שתי דקות אחורה, זה... אבל, מה אני אגיד לך, שוב נזכיר, בלי מגרל משחקים עד השנייה האחרונה, בלי מגרל ובלי לינץ', אחד שחקן פנים, אחד שחקן חוץ, זה לא פשוט, בטח לא ממכבי תל אביב, בטח לא באולם הזה. ניבו! לא מאמין לך. אמרנו, זה לא הטווח שלו, והנה החטאה הראשונה. והאמת שהוא... תראה, מכבי נותנת הנחות להרצליה במחצית הזאת, היא לא לוחצת על הכדור, הורידה מהקצב, מכבי עם 25 נקודות בלבד ב-16 דקות, ורד תוקף. תורה רביעית. יכול להיות שקטש מתרגל, אתה יודע, חצי מגרש, הגנת חילופים. בסדר, אין בעיה, לא, אם באמת מכבי הייתה רוצה לתת פה 40, היא הייתה... מכבי תל אביב בדרך לניצחון 14 ברציפות בליגה הזאת, זה הישג שהיא לא זוכרת שנים. אז ההפסד פה לקריית אתא, אם אני לא טועה, ב-27 בינואר. הולכת לרשום ניצחון ביתי שביעי רצוף. ניבו! אז ניבו בדרך להיות ה-MVP של המשחק, יש לו יותר נקודות מלכולם באחוזים משוגעים, 7-8. דן שמיר משתגע פה על בורק שלא בא לעזור פה, לפחות להחזיק את ניבו על הגב. משחק על גורל האליפות. מחר בערוץ הספורט, מכבי תל אביב, מכבי חיפה, נפגשות במשחק המרכזי על גורל האליפות. מספר הפנתיאון של הכדורגל הישראלי. מכבי תל אביב מול מכבי חיפה, מחר ב8:30, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. רומן סורקין, אתה מרגיש חזר לעצמו באופן מלא מאז הפציעה? לא, מן הסתם כושר משחק או קצת לקבל את הקצב חזרה זה דבר שלא קורה מיד, אבל גופנית אני מרגיש שהוא הולך להשתפר וזה משמח. כן, 17 נקודות, 8-11 מהשדה על 9 כדורים חוזרים. מה ה-MVP אתה נותן לו או לניבו? תן לי עוד שתי דקות לקבוע. יאללה, קבל. 14 הפרש, מייר, קליבלנד, קולסון בראון וניבו, זו החמישייה של קטש. אנחנו איתך, עומרי. דן שמיר מתחיל את הפסק זמן הזה, קודם כל עם איזושהי הכתרת מוטיבציה בשחקנים שלו. אומר להם, זה רק 14 הפרש, אנחנו יכולים להוריד את זה ויש מספיק זמן. עכשיו, איך עושים את זה? קודם כל הוא בא בטענות על הפוזיציה ההגנתי האחרון. אומר להם, אתם התרכזתם משום מה בעומר מאייר יותר מדי והשארתם את ג'וס ניבו מתחת לסל. התקפית הוא מבקש להתקיף יותר נכון מכפי שהם עשו בדקות האחרונות, ללכת על זריקות יותר טובות, אם זה משלוש, אם זה מתוך הצבע. תודה עמרי, בינתיים ירד לו הפרש ל-12, 3-3-3 לסיום. תלה 33 גם. אה, עוד לא, עוד לא. לא, מספר 33 כאן. כן, כן. קולסון לקליבלנד, עם החדירה, עם הבריקה הקשה, אנטוניוס קליבלנד.
גם הוא במגמת שיפור ככל שנה הזאת מתקדמת. עלייה מתונה, אבל עלייה. 6 נקודות הערב. 14 הפרש. סטון. תראו את הנקודות ספסל, 46 מול 16. אבל שוב צריך לתת הנחה להרצליה בהרכב מאוד חסר. וויליאמס יודע שאין לו זמן על השעון, אז הוא חייב לאלתר. בוא נמסור, בוא נמסור. לא תוכל לעשות סל על ג'וש ניבו, אדוני. גדולים וחזקים וותיקים וברמה גבוהה יותר ממך, התקשו ומתקשים. ניבו זה חומה בצורה. היה לא רע גם כשהגיע להפועל אילת בזמנו, זה לא שהוא... אם הוא לא בורח בשומר חומות, באילת עדיין בטוחים שהיו לוקחים אליפות. האמת שכן. קייסי פרייטר שם בכל הסיפור. ג'ו רגלנד. רגלנד האגדי. לורנזו בראון, נותקים לו, אז הוא מניח. 16 הפרש, תל אביב. למה אני מציין את ההפרש? הליין בווינר 15. וההתפלגות הלכה קיצונית לכיוון מכבי תל אביב. בוא נראה לאן זה התפתח. אנחנו עם שתי דקות וקצת לסיום. סטון. 15 נקודות יש לו היום. בראון לוקח לו בקלות, ועכשיו זה 4 מול 1. לורנזו בראון לבד. משאיר את זה לניבו! היה כתוב על המתפרצת הזאת את האירוע הזה מהחטיפה ועד להיילייט. מה, לורנזו בראון היום נראה הרבה יותר טוב. נכון. יכול להיות שאולי זה בלי בולדווין, אבל נראה יותר טוב. 8 אסיסטים על 13 נקודות. כן, רק קצת יותר עם חשק למשחק. עושה את זה ב-21 דקות. סטון, מקפיץ תאי שלו, מרים את השלשה. סטון! איזה יד יש לו. מוריד את ההפרש ל-15, ופה לורנזו בראון עם העיניים אומר לניבו, אני מעיף לך, אתה תנחית. 21 נקודות, ג'וש ניבו. הנה מאיר. אין צ'אלנג'? אף אחד לא לקר צ'אלנג'ר. קליבלנד! לא היה לו זמן. סורקין על הריבאונד, שוב לקליבלנד. זו כבר שלשה יותר פנויה והרבה יותר מדויקת. שיא שלשות לא יישבר במשחק הזה. אחרי המחצית הראשונה של 17 כאלה, קיבלנו רק 4 במחצית השנייה. או 5 בעצם. קבי תל אביב רוצה להגיע ל-100 נקודות בשביל לשמח פה את הקהל שכבר עולץ ביציעים. עבירה של בראון. בלתי ספורטיבית. בלתי. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. ברור שיפנית. ברור שסוזוקי. פיקדון לשנה בריבית 5% פלוס תיק השקעות מנוהל, זה יוניק פלוס. חפשו, הבינלאומי יוניק. עמי, סיימתי עם הקניות לחג. יופי, וביטוח לרכב סגרתם? הפניקס סמארט. מברוח? לך להנטר. הנטר. אל תהיה ילד. 7,000 צופים יחגגו בעוד קצת פחות מ-50 שניות ניצחון 14 ברציפות בליגת ווינרס למכבי תל אביב. נשאלת פה שאלת המאה, יהיה או לא יהיה מבחינת האוהדים ביציע. וויליאמס הולך אל הקו. רייסון וויליאמס, 18 נקודות, מקו העונשין הוא 3-3, יש לו גם 5 כדורים חוזרים. סחט כבר 6 עבירות, יותר מכל אחד אחר בשתי הקבוצות. עוד נתון די חריג, מכבי תל אביב הולכת לקו העונשין במשחק הזה 7 פעמים בסך הכל.
מראה לך כמה הרצליה לא בא הכי אגרסיבי שיכולה להיות, בא לצאת בשלום. זה פחות משתי זריקות עונשין לרבע. אמת. זה מוזר. היו פה לא מעט נקודות בצבע, היו פה לא מעט גם... 15 הפרש, זוכרים את המספר הזה? אז זה עכשיו על 15! אאוט! אאוט! דרך שם הסטון בחוץ, סורקין יקבל אולי עוד הזדמנות, הבדל של 6 שניות בין השעונים, כדי לעשות פה 100! זה מה שהקהל רוצה? נראה אם הוא מקבל. מאייר, סורקין, משאיר למאייר. 10 להתקפה, מאייר לסורקין, מסתבך, מתברבר, קולסון לתומאסון. דרוק. למה לא זרק? רצה לתת למאייר. אבל סוף שעון. קצת חוסר הבנה וחוסר תקשורת. עשר שניות לסיום, סטון, וורקמן, תראה איך משחקים, כאילו אפשר לנצח פה, וורקמן. עושה נקודות, מאייר כבר לא יזרוק, ואיכשהו התוצאה הזאת מסתיימת סביר מבחינת הקבוצה האורחת, אבל מכבי תל אביב, קולת 90.